חייב שיהיה לי משהו חריף בצד. חריף מקופסה, זה חריף מקופסה, זה שמים את זה בשביל הפיקנטיות, בגלל שזה טעים, אבל זה לא חריף. אז צריך שיהיה בצד גם כאלה. פלפלים ירוקים חריפים. סכין קטנה של קילוף ירקות או קישוט, תעשה את העבודה יותר טוב. יש לי כאן מיץ לימון עם חתיכות של לימון ומלח, איזה כפית של מלח, וזה מהווה כחומר משמר. זה לא יתקלקל מהר, זה יכול להישאר במקרר בכלי אטום שבוע, שבועיים, אין בעיה. אפשר להוסיף שום, אפשר להוסיף פטרוזיליה, אפשר לקצוץ את הכל ולעשות כבר איזה סחוג נורמלי, אבל גם ככה זה טעים. תיאבון. Mm-hmm.